ברכת השם עליכם בכפל כפליים, כבוד מעלת מורנו הרב שליטא, הרב ברוך רוזנבלום, השם ישמרו ויחיהו, תן לו בריאות שלמה ותן ידידיי ורעיי, אחי בני עמי, מזכה רבים, רבי אפרים ורבנו עובדיה, שהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם לטובה, מידו המלאה והרחבה, ויזכו להגביר חיילים חיילים לתורה ולקדושה, במסירות נפש שלהם הנפלאה, הגדולה והעצומה, שהם עושים ומעשים ומזכים את הרבים, ירבו כמותם בעם ישראל, אמן כן יהי רצון. מוריי ורבותיי הקדושים, אנחנו נמצאים בג' ימי הגבלה. יש ימי הגבלה של זמן מתן תורה, ויש ימים של ימי הגבלה לפני ליל הסדר. היום הגדול והעצום, הלילה העתירה והמעוטרת, המעודרת, הלילה הנפלאה והמופלט, שיש בה לא מצווה אחת ולא שתי מצוות, יש בה 64 מצוות בלילה אחת. אין לנו לילה כזאת בכל השנה כולה עם כמות כזאת גדולה של מצוות. ליל הסדר, סדר הוא ראשי תיבות סמך דלת רעבין, שהוא ראשי תיבות סייעתא דשמיא דרעבין. יש 64 מצוות בלילה אחת. אין לילה כזאת מיוחדת, גדולה ועצומה, לילה של התרוממות. אבל אחרי כל המצוות שיש לנו באותו לילה, יש מצווה אחת שקוראים לה ונמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם. ראיתי מאמר נפלא בשם הגאון הפורסם רב חיים יוסף זוננפלד, שהוא שאל שאלה נפלאה: למה התורה הדגישה למען תספר באוזני בנך? פשוט, מחילה מכבודכם, וכי מאיפה האדם שומע? מהאף, מהפה או מהאוזן? אדם שומע מהאוזן. מה הדגש התורה אומרת למען תספר באוזני בנך? מה עושה פה האוזן? פשוט שאדם שומע בדרך האוזן. אז הוא מביא יסוד נפלא מאוד. אני אומר, כל משפחה, כל משפחה ברמה שלה ובדרגה שלה, כל אב בבית שלו, בדרגה שהוא מחנך את המשפחה, לפעמים חושבים שלחנך ביד חזקה זה טוב, אבל רבה העזובה בקרב הארץ, לא דיו בכל אתר ואתר זה נכון לעשות, לא לכל אחד מתאים קניין חזקה, לא לכל אחד מתאים קניין של הגבעה, לא לכל אחד מתאים קניין של משיכה. צריכים לדעת שהקניין המובחר, הקניין הגדול והעצום, לקרב כל יהודי ויהודי לאבינו שבשמיים. הקניין המופלא והנפלא, לקרב בין, תודה רבה, תזכרי מצוות, אבו עליך ברכה בזאת השם, תתברך מפי עליון. הקניין המופלא והגדול, המתכון והקוד, זה קניין הגבעה. קניין חזקה הוא טוב, אבל לא לכולם. הוא לא מוצלח, הוא לא ברשימה של המוצלחים. לפעמים אבא תופס ראש עם הבן שלו ומתרחקים אחד מהשני, הוא לא שומע לי, אני אראה לו מה זה. זה דבר לא פשוט. הבן שלך, כמה בחורים כאלה תדעו לכם יצאו לתרבות לא טובה בגלל שהלכו איתם ביד חזקה. רק אנחנו זכינו כי ביד חזקה ישלחם וביד חזקה יגרשם מארצו. אבל לא כולם זכו למעלה הזאת. זה קרב יהודי להכניס אותו תחת כנפי השכינה. קניין הגבעה, תרומם אותו, תגביע אותו, תיעדר אותו, תקלס אותו,
אחד מגדולי ישראל, ופעם אחד אחד הבנים שלו הגיע באיחור לתפילה. אם התפילה מתחילה בשבע וחצי בבוקר, בשבת, הוא הגיע בשעה 9:15, 9:20. הוא פחד שאבא שלו יראה אותו. אבל כל שני אבא שלו היה מסתכל לדעת אם הוא נמצא או לא נמצא. וכשהוא יצא לשירותים, הוא ראה את הבן שלו, אמר, תגיד לי, מתי הגעת לתפילה? אמר לו, אבא, עכשיו הגעתי לתפילה. הרגע הגעתי לתפילה. אמר לו, אבא שלו, אני מקנה בך. בגיל שלך, גם בשעה כזאת לא אתה מגיע לתפילה. בגיל שלך, אני לא הגעתי לתפילה בשעה הזאת. אתה מגיע יותר מאוחר. אגבה. צד שני, איך אגיד לו, תלך מפה. לא צריך. אל תתפלל פה. תפילה שלך לא תתקבל. לא הגעת במודע אני, תצא מהבית כנסת. רבותיי, זה קניין חזקה. זה קניין חזקה שלא יפה כוחו לקרב כל אחד ואחד ולהכניס אותו תחת כנפי השכינה. אבל שאתה ברוך השם רואה יהודי, אפילו שהוא רחוק מתורה, אתה מתרכז במצווה אחת שהוא עושה. מגביה אותו, מרומם אותו, מעדר אותו. פרט יוסף, כל הכבוד, אשריך. רב חזקאל אברהמסקי, הוא נקרא בכיר עולם הישיבות, גדול בעלי המוסר, בכיר עולם הישיבות, רב חזקאל אברהמסקי. תראו מה גרם לו לחתוך את השידוך שלו ולומר, זו קלתי לעתיד. אתם יודעים אצל אחינו אשכנוסים שיש שידוך ורואים שהשידוך מתקרב, אז חמו השוורניק שלו היה גדול ישראל, אמר, טוב, זה החתן, אין שום בעיה, בואו נתחיל לטפל בו. קרא לו, היום הבת בוחרת, לא שואלת לא את אבא ולא את אמא, רק איתו אני מתחתנת. אבא שלך גידל אותך, האכיל אותך, השקע אותך, דאג לך, אבל הוא לא מתאים לנו לבית, זה לא מתאים למשפחה. אף אחד לא יגיד לי מה לעשות. רב חזקאל אברהמסקי, הבת שלו אומרת לאבא שלה הגדול, דבר איתו בלימוד, דבר איתו בלימוד. רבותיי, היום להיבחן לישיבה הכי טובה, אתה מגיע למשגיח או למשיב או לבוחן, והוא עושה לך מבחן. כמה זמן המבחן? איזה מסכת אתה לומד? מסכת קידושין? איזה פרק? שני, האיש מקדש? שואל לך כמה שאלות, נוגע בראשונים, נוגע בכל מיני יסודות בגמרא, חצי שעה, 25 דקות, ויאללה. מוריי ורבותיי, השוור המעוטד של רב חזקאל אברהמסקי בחן אותו 3 ימים. 3 ימים הוא בוחן אותו בלימוד. ביום הראשון, לא שעה, כל היום. ביום השני, לא שעה או שעתיים, כל היום. ביום השלישי, כל היום הוא בוחן אותו בלימוד. עבר את המבחן. אמר לו רב חזקאל, אני עכשיו יכול לבחון את הבת שלך? אמר לו, בכבוד. הזמין אותו לאיזו ארוחה בבית. משפחה התרגשה. שמעו על בחור עילוי, בחור למדן, בחור חריף ובקי. עשו, הכינו את השולחן, תשמעו טוב. הכינו את השולחן, צלחות, מזלגות, את ההתרגשות. שמגיע עכשיו, ייתכן מאוד שכנראה זה יהיה החתן של המשפחה. הגיע רב חזקאל, איכשהו נכנס לבית, אחד האחים הקטנים של הכלה, בלי מתרגשות, משך את המפית של השולחן, את המפה, הוא משך את כל המפה, כל הצלחות, שהיו על השולחן, כל השולחן,
הכל נפל לקרקע, הכל נשבר, הכל נהרס. אני לא צריך להגיד לכם איזה תגובה הייתה אמורה להיות. בדיוק בחזקאל אברהמסקי מסתכל על זה ורואה לא פחות ולא יותר את קלתו העתידית שהולכת לאח שלה ואומרת לו, אם נשברו הכלים לא יוצאים מהכלים. מרגיעה אותו, מלטפת, אל תדאג, אני אביא מטאטא, אני אנקה, אני אאסוף, אני אעשה וארגן את השולחן. רב חזקאל אברהמסקי מסתכל על השוורניק שלו ואומר לו, אצל האשכנזים שעושים וורט, מה עושים? שוברים צלחת. אמר, לא צריך לשבור צלחת, שבירת תגובה, התגובה על שבירת הצלחת הזו, היא בשבילי הקניין העתידי. ולא בכדי זכדה, לגדול ישראל, מראייה של מידה. התגובה יכלה להיות, מה אתה עושה, איך זה יכול להיות, איזה בושות, החתן מגיע, עד שסידרנו, עד שהרגענו, עד ש... תרגע, הכל בסדר, הכל מהשמיים. לטפה אותו, חיבקה אותו, עודדה אותו, עשתה קניין הגבה, הגביה אותו. אתה בחרתנו מכל עם, ו... רוממתנו. מה הקדוש ברוך הוא משתמש איתנו? באיזה קניין? קניין משיכה? לא. קניין חזוקה? קניין חזקה? גם לא. באיזה קניין? קניין הגבה. אתה בחרתנו מכולם ורוממתנו. הקדוש ברוך הוא מרומם אותנו. גם אם הבן שלך לא הכי מבריק בלימוד, אז אם יש לימוד שהוא מבריק בו, תבליט את זה אצלו. גם פה בסיפור יציאת מצרים, לא כמו אותו אבא, שיום אחד הבן שלו בא עם התעודה, ואז הוא מראה לבן שלו, הבן מראה לאבא את התעודה, ואומר לו, אבא תראה איזה תעודה קיבלתי, לא יודע איזה תעודה יפה. בהתחלה הוא פחד מתי התגובה של האבא, אז הוא רואה תפילה טוב מאוד. הוא רואה גמרא בלתי מספיק, משנה בלתי מספיק, כתיב וכתב בלתי מספיק. הבנת הנקרא בלתי מספיק, תורה בלתי מספיק, נח בלתי מספיק. כל התעודה הייתה מגזדרה עליכם ולא עלינו. הגיע לזמרה, הוא רואה מצוין, לא טוב מאוד. אבא שלו מסתכל עליו, נותן לו שתי סתירות. אומר לו אבא, אבל תשמע, הנה לפחות בזמרה, יש לי ציון לא טוב או טוב מאוד, יש לי ציון מצוין. אבל עם כל התעודה המבזה הזו, יש לך עוד זמן לשיר, כן? אתה לא מסוגל לשיר? יש לך עוד כוחות לשיר? ברשותכם, 100 ברכות ביום זה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו במידת החסד ובמידת הרחמים. למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. תספר באוזני. יש אדם שיכול ללכת עם מכנסיים קרועות כמו הג'ינסים המפורסמים, ואבא שלו לא מתאים לו המראה הזה. אתה יכול להגיד לבן שלו, תשמע, אני עם בגדים כאלה איתך בשולחן לא יושב. גמרת עליו באותו רגע. תקרב אותו, מה תעשה? שאף אחד לא יבוא, לא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון, תקרב אותו. אתה חייב להגביע אותו. כשאתה רוצה לספר איזה סיפור, אל תספר סיפור שלא מחלחל באוזן. תספר סיפור שיעבור באוזניים שלנו. שישאר אצלנו. אם תספר סיפור שמלווה בתקסים של פחדים, בתקסים של הפרעות, בכל מיני תכסיסים של חיל ורעד, אתה תרחיק את המשפחה. למען תספר לא מספיק באוזני. תספר סיפור שיכנס לאוזן, שיהיה כיף לאוזן לשמוע את הסיפור עצמו. תספר סיפור שיהיה לו כוח לספוג
באוזן את הסיפור עצמו. אומר הגאון החתם סופר על הפסוק בתהילים, הנוטה אוזן הלא ישמע, אם יוצר עין הנוטה אוזן. מישהו נטעו לו פה את האוזן? מי שנולד נולד עם אוזן. אם האוזן בריאה הוא שומע, אם היא לא בריאה הוא לא ישמע. מה זה נוטה אוזן? מכילה. אוזן זה נטעים, זה שתילים. תיקח שתיל של נענה, תיטע אותו, אין בעיה. שתיל של שיבה, תיטע אותו. קח שתיל של פרחים, תיטע אותם, אין שום בעיה. אבל נטיעה של אוזן, זה לא שמענו. אבל כך דוד המלך אומר. צריך להבין מה אומר דוד המלך, הנוטה אוזן הלא ישמע. אומר החתם סופר, יש הרבה דברים שאדם שומע, ובאותו רגע שהוא שומע, או שכבר הוא שם אטמים באוזניים, והוא לא רוצה להמשיך לשמוע, או שאיכשהו שמע את הדבר הלא טוב, הוא מיד דואג שכבר זה לא יישאר אצלו, זה יצא כבר מהאוזן השנייה. או שבכלל יצא מהאוזן הראשונה. אומר החתם סופר, כשאתה מספר סיפור טוב, ואומר דברים נפלאים וטובים ומתוקים, שערבים לשומעיהם, מה שאתה שומע לא תשכח אף פעם. כמו נטייה שאתה נוטע אותה, היא נשארת במקום, היא לא זזה, כן? נטייה, אתה נוטע אותה באדמה, באותו מקום תמצא אותה. יש דברי תורה, שאתה שומע, אתה נוטע אותה בגוף שלך. וממילא הנטייה הזאת היא נשארת כנטייה שנוטעים שתילים באדמה, שמשם הם לא זזים. הנוטה אוזן, תדאג לטוע דברים לאוזן, שאנשים ישמעו אותם וגם יישארו באוזניים כנטועים ולא כאבודים. זה סיפור יציאת מצרים. למען תספר באוזני בנך, מה זה באוזני? תספר דברים של האוזניים שלך שישמעו. נראה לכם עכשיו נלך לאיזה מקום, לאיזה חוג, נראה אנשים יושבים בלי כיפות. פעם לפני כמה שנים נתתי שיעור באזור המרכז, בתל אביב. היו שם איזה 60 חבר'ה. רחוקים מתורה, יהודים טובים, תינוקות שנשבו. תינוקות שישבו כך, מה יעשו? היו 60 אנשים, וזה היה באיזה מקום ככה, טרופי, מה שנקרא. ישבתי, רצו לשמוע דברי אותו, מכירים את עבדכם והכל, זה בשמחה רבה. 60 איש היו שם בלי כיפות. 60 איש בלי כיפות. היה בלי כיפות, מה נעשה להם? כל אחד מסתכל על השני, אמרתי להם דברים בגובה העיניים שלהם, אמרתי דברים שצריך להשמיע על האוזניים שלהם. אם היה מצב שהייתי אומר להם, רבותיי, אני, אתם פה בלי כיפות, אני לא מדבר דבר תורה. יכול להיות שחצי היו יוצאים. יכול להיות שאפילו היו בורחים. אם הייתי מטיל עליהם יד חזקה, הייתי יוצא בהפסדים. אני רוצה להגיד לכם, בסוף השיעור בא אליי אחד השומעים ואמר לי, מה כבודו, לא אומר לנו לשים כיפות? אמרתי להם, אני לא צריך להגיד לכם לשים כיפות. מכל השיעור, אהבו את הנקודה הזאת. אנחנו רוצים עוד שיעור. שיעור לאחר מכן שמו כיפות על הראש. שתי שיעורים לאחר מכן, ביקשו ממני להביא את הליטות קטנות בשבילהם. זהו זה. אתה יכול לספר סיפור בשולחן שבת, מספיק בשולחן לא לסדר גם, מספיק שאחת האחיות נגועה, באיזה שפה שחס ושלום, עלולה היא להיפגע מאותה מילים שנאמרים. אולי נפסיד אותה באותו רגע. אבא התכוונת עליי. אחי התכוונת עליי. תספר סיפור באוזני בנך. תספר סיפור, תעביר את המסר שהדברים יחלחלו באוזניים שלנו. איך אמרתי, המכות הכי בולטות בימים האלה? מעשרת המכות, המכות הכי בולטות זה מכת הרבה. הרבה עבודה, הרבה קניות, הרבה כאב ראש, הרבה נסיעות, הרבה הליכות. מכה שנייה זה מכת ערוב. בא הבעל אומר לאשתו, קחי את הכסף, קחי את הוויזה, קחי את הכל, תעשי מה שאני, אין לי כוח.
בסוף החודש מגיע החשבון של הוויזה עם סכום עתק, הבעל רואה מכת חושך בעיניים, כן. רואה עולם הפוך החמנה לצלן. כל דבר ודבר שאדם עושה, צריך לדעת בדיוק באיזה דרך להעביר את המסר הנכון. אם תבוא ביד חזקה, לא תגיע לשום מקום שבעולם. הלמען תספר באוזני בנך, הוא עניין גדול מאוד. הגאון המפורסם רבי רפאל ברוך תולדנו, גדולי רבני המערב, שמנו יצאו כמה בנים ונכדים ראשי ישיבות גדולים מאוד. מנוחתו כבוד בבני ברק, בעל קיצור שולחן ערוך. עכשיו השאלה נפלאה מה שכתוב בתהילים. כתוב שם, אשר משכיל אל דל, ביום רעי מלטהו אדוני. שואל הרב, מחילה, בא מישהו, הכבוד הוא תעזור לי, צריך צדקה, תסייע לי. תהיה לי הכי עזר והכי שמח. לא, בתנאי אחד, תן צדקה, חידה, כן. תן צדקה בתנאי אחד. מה התנאי? אם יש לך השכלה, ייתן צדקה. אם אין לך השכלה, אתה לא יכול לתת צדקה. כך אומר דוד המלך, אשר משכיל אל דל, ביום רעי מלטהו השם. מה זה קשור השכלה? דוד המלך היה צריך לומר, אשרי עוזר אל דל, אשרי תומך אל דל. אחד שהוא דל תומכים בו, אחד שהוא דל עוזרים לו. אבל למה מסכים? מה הקשר להשכלה? תדעו לכם, יסוד נפלא. כל דבר בחיים שלנו נתון בדרך הזאת. יכול לבוא איזה אחד לחזר על הפתחים, כבודו תעזור לי, 50 שקל, אין לי מה לעשות שבת. תשמע, זה פעם אחרונה שאתה בא לפה, כך עוף לי מעיניהם. אתם מבינים שבתוך תוכו הוא יוצא מצוויתה בלב. אתם מבינים שבתוך תוכו יש לו כאב וצער. אבל מה לעשות, הוא צריך אותך. הוא צריך אותך, מה זה? צד שני, אתה בא ומאיר פנים לאחד שדופק לך בדלת. כל דודי דופק פתחילי, אחותי רעייתי יונתי תמתי. אתה בא, כבודו תעזור לי, תסייע לי, בוא תשב, שמשמח אותך, תן לך חיים טובים, יהי רצון שלעולם לא תצריך, לא לידי מתנות בשב אדם, לא לידי הלוואתם, הכל יהיה בסדר. אני מכיר הרבה אנשים במצב שלך, שברוך השם, יצאו מהמצב שלך. מעודד אותו, מקלס אותו. מה שהגמרא מביאה, במסכת בבא בתרא בדפתת, הנותן פרוטה לעני, מתברך בשש, והמפייסו מתברך ב-11 ברכות. יש רמז יפה. כתוב בתחילת ההגדה של פסח, כתוב שמה, לחמה ענייה, דיאכלו אבהתנה במצרים, כל דכפין יתה ויכול, כל דצריך, איך כתוב בהגדה? א' גמטריה שש, לחמה ענייה, עיינון יוד א', האותיות האחרונות של ענייה, של עני, זה יוד א', זה 11. עני צריך שתי דברים, א', הנותן פרוטה לעני, ואחרי שנתת לו פרוטה, הנותן פרוטה לעני מתברך בשש ברכות. המפייס את העני, המקלס והמעודד והמשבח והמרומם והמנצח מקבל 11 ברכות. אבל התנאי לה ועניה זה המילה האמצעית, לחמה, תחמם אותו. לחמה זה לחם, תחמם אותו, תגיד לו מילה טובה, תעודד אותו, תביא לו 50 שקל, 100 שקל, בסדר, נשמח, קח ותלך. לחמה, תחמם לו את הלב, תעודד אותו, תנשק אותו, תחבק אותו, תן לו הרגשה טובה. אז תתברך גם כן ב-11 ברכות האחרונות, שלמעשה זה 17 ברכות. טוב לי תורת פיך, מאלפי, טוב, גמטריה 17.
אומר, טוב לי תורת פיך. אם יש לך בפה תורה יפה, יהיה בסדר. הכל יהיה טוב. אתה מאיר פנים, אתה מקלס, אתה משבח, אתה מפאר אותו, אתה מחמם לו את הלב, אתה מעודד אותו. שואל הרב, למה אחד שנותן 100 שקל מקבל 6 ברכות, ואחד שאומר מילה חמה מקבל 11 ברכות? אין בעיה. הגמרא הייתה אומרת, מי שאומר מילה חמה יקבל 6 ברכות, מי שנותן צדקה יקבל 11 ברכות. זה בכל זאת, זה הוצאה, הוצאה יותר גדולה, הוצאה יותר חשובה. למה דווקא בלעודד, בחיזוק של מילה טובה, של פיוס, מקבל 11? בנתינה של כסף מקבל 6 ברכות. אז הוא אומר, דבר נפלא מאוד. איך אומרים באנגלית? טיים אדמניך? טיים אדמניך, כן. טיים, לא מלבורו. טיים, מה זה טיים? טיים זה זמן. אתה נותן צדקה, במקום מוציא, לא זמן, כך ותלך. אבל טיים זה זמן. אתה מקדיש מהזמן שלך רבע שעה. רבע שעה שאתה צריך אותה וזקוק אליה, כך אתה מעניק את הרבע שעה הזאת לעני עצמו, כן? הזמן הזה הוא יקר. הזמן הזה הוא שווה כסף. הזמן הזה הוא שווה ערך. טיים זה מני, כן? הנותן פרוטה לעני מתברך בשש, אבל המפייס אותו מתברך ב-11. למה? כי מי שמפייס זה על חשבון הזמן שלך, והזמן שלך הוא שווה. מספיק שאתה בעל עסק, בהם אנשים, לקוחות, פתאום אתה יושב איתו 10 דקות, אנשים בחוץ, 10 דקות, רבע שעה, אתה נותן לו. לבינתיים יכול להיות שאחד מהקליינטים גם יברח וילך. למה? בגלל שהקדשת הזמן לאותו אחד. וזה מה שאנחנו צריכים עכשיו. בימות הפסח, בימים האלה, צריכים את היסוד הגדול שקוראים לו נתינה והארת פנים. ימים של ישועות, ובפרט, ובפרט, תדעו לכם, פסח הראשון של עם ישראל חל להיות במוצאי שבת. הפסח הראשון בעולם היה במוצאי שבת כמו השנה הזאת. קבלה בידי גדולי עולם וחסידים, שהפסח הזה זקוק להרבה ישועות. זה פסח שנותן מצבור של ישועה גדולה מאוד. פסח שמאיר את הישועה עצמה. גם שבת, גם הכנות, גם התרוממות. אתה נכנס עם כוחות שונים, אתה נכנס עם הרגשה מיוחדת. אתה לומד להשבית את עמלק. אתה לומד לעקור ולאבד את כל המרעין בשין שיש בעולם. צריכים לדעת, צריכים לדעת בדיוק את דברי רבותינו עליהם השלום. מה שאומר דוד המלך בתהילים, פרק צדיק א', פסוק י' ד', כי בי חשק עשה גרעו, יקראהני ועיניהו עמו אנוכי בצרה. אומר הגאון המפורסם רבי חיים פלאג'י, ממש ממתק נפלא מאוד, כן. כי בי חשק, קדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לראות כמה אתה חושק בי. איך אתה עושה את המצוות? איך אתה עושה את המעשים? יש מצווה ויש מצוות אנשים מלומדה. יש מצווה שהיא מצווה בקשרות. יש מצווה שהיא מצווה בהידור. יש מצווה שהיא מהדרין מן המהדרין. בשמיים עושים חשבון, כשאדם עושה מצווה, אם הוא עושה את ה... עוד הפעם, אין לי כוח. כבד עליי. נעשה, כי צריך לעשות. אבל אני לא עושה את המצווה עם הגשמק. אני לא עושה את המצווה, מה שנקרא, קל עצמותיי תאמרנה מחמוך השם. אומר הגאון רבי חיים פלאג'י, כי בי חשק, אם בורא העולם רואה אותך, שאתה חושק בו, שאתה עושה את המצווה בחשק גדול ועצום, אתה עושה את זה במסירות נפש, אתה עושה את זה בריתך דאורייתא. בשכר על המצווה ישנם שתי מעלות. יש שכר שאתה מקבל על המצווה שאתה עושה. דוגמה, אין לך את התפילין, התפללת,
ברוך השם, הכל טוב ויפה, ויש אחד שקם בבוקר לתפילה, מתכונן, הולך למקווה, תובל, חוזר, מניח תפילין, עושה את זה בריתך דהורייתא, בחמימות, ברוך השם, זכיתי לקום, אני יהודי, ברוך השם, זכיתי להיות בתוך עם ישראל, רוח ישראל סבא, אני שייך לעם הקדוש והטהור. אתה מתפלל בדבקות, אתה מתפלל בחשק גדול ועצום, אומר הקדוש ברוך הוא, תראה מה זה. אנשים עכשיו קונים כלים חדשים, יש אצלי במוסדות מקווה של כלים, שורה, אנשים עומדים בשיירה להטביל כלים. אתה ברור אחר כך, לא עכשיו. הנה מסדרים, מפרקים, לחץ בבית, ועושים את המצווה בחשק. אומר הרב, יהודי שעושה מצווה, זה דרגה, אבל יהודי שעושה מצווה בחשק, ובשמחה, כי בי, אומר הקדוש ברוך הוא, בי אתה חושק, כי בי חשק, ואף על יתהו. אני אדאג להוציא ממך ולפלוט ממך את כל הדברים השליליים שיש לך בגוף. כי בי חשק ואף על יתהו, עוד יותר. עשה גבהו, כי ידע שמי. אם הוא עושה את זה בחמימות כזאת גדולה, סימן שהוא יודע להעריך את התורה הקדושה. הוא יודע להעריך את מי שאמר היה עולם. עשה גבהו, כי ידע שמי. יקראני ועיניהו, אמו אנוכי בצרה, החלצהו. הרבה מחפשים ישועות. בן אדם, לא עליכם, לא מרגיש טוב. נמצא במצב לא טוב. ערב, פדיון נפש. מה נקבל על עצמנו, איזה צדקות, הכל טוב, הכל בסדר גמור, חסדים, הכל טוב, דם זקוק לאיזה ישועה, חס ושלום, חינוך הילדים לא הולך כמו שהוא רוצה שזה ילך, השלום בית שלו לא שלום בית כמו שאחינו שאף שיהיה שלום בית כזה גדול, הדברים לא מתהלכים כמו שצריך. רבותיי, יש לכם פה לא סגולה, יש לכם פה הבטחה מדוד המלך, יש לכם פה הבטחה הכי יפה בעולם. מה הבטחה? אם אתה עושה מצוות בחשק, אם אתה עושה מצוות בריתך דהורייתא, אם אתה עושה מצוות בחמימות, אם אתה מראה לבורא עולם שבו אתה חושק, כי בי חשק ואף על יתהו, עשה גבהו כי ידע שמי. יקראני ועיניהו, אני אקרא, הוא יקרא לי, אני אענה לו. אמו אנוכי בצרה לא מספיק, החלצהו ואכבדהו. אני גם אדאוג לקיים מצוות חליצה מהצרה שהוא עומד. יוציא אותו מהמכאוב הגדול שהוא עומד. תראו מה זה כוח של מצוות שאדם עושה אותם בחמימות ובחשק. כמו שקראנו בתחילת ויקרא, אדם כי יקריב מכם מן הבהמה, מן הבקר ומן הצון, זכר תמים יקריבנו. אומר הסבא דפונוביץ', אדם כי יקריב מכם. מה הקרבה שלך הראשונה? מן הבהמה. תוריד את הבעמיות שבך. לפעמים אתה רוצה לאכול, אין לך לחם מזונות בבית, אין לך קרקר בבית, זה קל. לחם פרוס. איך הראש עובד? רגע, עכשיו אני אלך, אני אעשה נטילת ידיים, ברכת הכבד עליי. אתם מכירים את הסלנג, הולכים להזכרות. היה תאכלו, סעודת מצווה. רגע, מזונות או המוציא? אם זה המוציא, איפה אני מלא? עכשיו אכלתי, אני לא יכול. לחם עצלות לא תאכל. אם זה מזונות, אין בעיה. רגע, עכשיו אנחנו בדור של מזונות. תבוא לבית הדין, רק מזונות כל היום, כן? כמה מזונות, כמה מזונות. עדיף לברך מזונות בעוגות ולא לברך שם על מזונות. לחם עצלות ותוכל. מיד מה קורה לאדם? מיד האדם מגיע לנקודה כזאת, אני אקום, יעשה נטילת ידיי, וכבד איפה אין לי זמן, כבד עליי. שתיתי דמן. רק פרוסה אחת. יש לך פרוסה עם דג, עם רוטב אדום, עם פלפל, עם פלפלה. עם חיימה, נראה לך שפרוסה כזאת תספיק? בקטן החל ובגדול, כאילו, ונמצא שהוא אכל לחם בלי נטילת ידיים.
אין מה לעשות. אבל אם אדם מיד היה מחזיק את עצמו, ומיד היה הולך ועושה את הכל בטוב טעם ודעת, ומשתדל בדבר עצמו, וכמה שיותר מייפייף את עצמו, ועושה ברוך השם נטילת ידיים, ועושה את המצווה בחמימות ובטוב טעם ודעת, זה כבר המנורה הגדולה שיפה כוחה להדליק ולהצית את כל הסביבה עצמה. מעצם העובדות והמעשים, בעצם העשייה לראות אדם גדול בתורה, עושה מצווה, אתה לומד ממנו. תראו, החתם סופר, אחרי סוכות, אמרו לו, תשמע, יש שני בחורים שיבואו להתקבל בישיבה. שני בחורים. אמרו לחתם סופר הראשון, כזה אף פעם לא ראית. חומר כזה אף פעם לא נפגשת בחיים שלך. הוא אומר להם, מה? תלמיד עילוי, גאון, מוח, חריף ובקי, ענק שבענקים, עדיו לגדולות, ושמו עתיד להיות כשם הגדולים. אמר להם התלמיד השני, תלמיד השני הוא תלמיד טוב, אבל זה לא הראשון. אין בעיה, נקבל אותם, נבחן אותם. זה היה אחרי סוכות. בדרך כלל אחרי סוכות, כל הסכך איפה נמצא? על הכבישים, כן? עד שיבואו העירייה ויאספו אותם. חתם סופר ככה עומד, רואה שני בחורים מגיעים, הוא רואה איזה אחד דורך על הסכך, ואחד עוקף את הסכך. והחתם סופר מקבל את שתיו במבחן. הוא רואה שזה העילוי, למד איתו, ראה באמת ראש פתוח, ראה מוח חריף, ראה משהו לא רגיל במינו. והשני בחן אותו, בסדר. ויעבור השם על פניו, כן? קיבל אותו. פשטה שמועה שהחתם סופר קיבל את התלמיד הפחות מבריק ליד היעלום שהיה לו. באו לחתם סופר, אמרו לרב, מה? הוא נכשל בלימוד, הוא נכשל בהבנת הפשט, בראשונים, בדברי ראשי, בתוספות, בריף, בראש, ברן, ברשבה, בריטבה. מצוין הוא היה. אני אגיד לכם דבר אחד. אם הוא מסוגל לדרוך על סכך, בעתיד אני לא יודע על מי הוא ידרך. אם אתה מסוגל לדרוך על מצווה שהיא נקראת בגמרא, שיעורי מצווה מצילים את האדם מן הפורענות, כן? היום מתקשר אליי איזה מישהו בצהריים, ואמר לי, הרב, יש לי תמונה של רבי יורם אברג'ל, זכר צדיק לברכה, לא תמונה, צנצנת כזאתי, עם התמונה של הרב זצ"ל, ודבש, שכבר הוא התקלקל הדבש, הוא לא יודע בדיוק, פג לו תוקף, לא יודע מה גדול, משהו ש... או שהיה מלא נמלים או משהו כזה. אז הוא שאל אותי, הרב, אפשר לזרוק את זה להשפעה, או צריך משהו אחר? מתי גניזה? לא כתוב איזה דבר תורה, רק תמונה של הרב זצ"ל, מדבקה, על הצנצנת. כנראה משהו שהרב חילק ב... בראש השנה. רק גניזה בלבד. לא משהו אחר. והסברתי לו, מה זה תמונה של צדיקים? תמונה של יהודי צדיק, חסיד, ירא אלוקים, כן? אמרתי לו, גם את זה הייתי מפחד לעשות, להניח אותו בגניזה, אבל כתבי הקודש מניחים אותם בגניזה. זהו זה. זה המסר הכי גדול. התקשר אליי אחרי שעה, אומר לי, הרב, התחזקתי ביראת שמיים. אמרתי לו, על מה? הוא אומר לי, חשבתי שאפשר לזרוק את זה, חס ושלום להשפט אותו. אמרתי לו, לא. כל מצווה אחי... העלון הכי קטן שאתם רואים, שם השם, תפילות הדרך, זה מה תפילות הדרך, בלי שם השם, הכל גניזה. תלמיד שמסוגל לדרוך על סכך, אתה לא יודע בעתיד על מי הוא ידרך. דרך אגב, חכם עדיף מנביא, לא חלפו ימים ושנים, ואותו אחד יצא לתרבות רעה, ואותו תלמיד פחות בפחות מחצי ממנו, הפך להיות גדול ישראל. ממה? מה זה הסתכלות של גדולי ישראל? בלדעת להסתכל בעין טובה ועין יפה. בלדעת להסתכל בעין טובה ועין יפה. היום עברתי דרך בית העלמין באשדוד. עברתי דרך בית העלמין באשדוד וראיתי
שלוש או ארבע קרטונים ביציאה, כן? יש באשדוד מקום שנקרא גניזה. בכניסה, לא נכנסו לבית העלמין, בחוץ. ראיתי איזה ארבע, חמש קרטונים, איזה יהודי מבוגר, בא ומניח אותם שם. ראיתי ספרים, מה, נראה לי משהו חשוד. אני אמרתי, תעצור את הרכב. ירדתי אליו. אמר לי, כבוד הרב, שלום, מה שלומך? מה כבוד, מה זה הספרים? הילד מסתכל, אני רואה ספרים, כתבים שלפני 100 שנה, ספרים יפים. עזלו מהשוק. מה אתה רוצה? אמר לי, אין לי מה לעשות בהם. אמרתי, תדע מה זה הספרים האלה? הוא אמר לי, תיקח אותם. אמרתי, בטח שאני אקח אותם, אבל לפני שאני אקח אותם, אתה בטוח שאתה רוצה לשים אותם פה? מה, אומר לי, עד כדי כך? אמר לו, תשמע, נעשה איתך עסקה. אני אקח חצי, תחזיר חצי לבית שלך. אבל תניח את זה פה. כמה כאלה ראיתי, אנשים לא יודעים מה המעלות שבדבר. לא יודעים מה החשיבות שבדבר. פסח זה דקדוקים של יראת שמיים. זה פסח, מה זה חומרות? איפה אדם מחמיר? במקום שיש יראת הרוממות, יש יראת אלוקים, שם אדם מחמיר. הרשב"א בתשובה. רשב"א בחלק א' סימן י"ח. הרשב"א נשאל, מדוע יש מצוות שלא מברכים עליהם? כמו כיבוד אב ואם. מצווה כל כך יקרה, כל כך חשובה. כבד את אביך ואת אמך. למען יאריכון ימיך על האדמה. אומר הגאון המפורסם, רבה של העיר חברון, רבי חיים חזקי המדיני, בעל השדה חמד, זה לא סתם אריכות ימים ושנים, כבד את אביך ואת אמך, למען, האות האחרונה נון, יאריכון, האות האחרונה נון, ימיך, האות האחרונה חף סופית, גמטריה 120. לומר לך, זה מצווה שיש בה באמת הבטחה גדולה. אז אם זה מצווה שיש בה הבטחה גדולה, למה רבותינו לא תקנו עליה ברכה? ואם צדקה, כולם משבחים את הצדקה, צדקה דבר גדול, וצדקה תציל ממוות, מוות ראשי תיבות, וצדקה תציל ממוות, חמץ בגמטריה כמה זה? 138, מגפה בגמטריה 138, כך כתב רבי חיים פלאג'י בספרו רפואה וחיים. אז מי שנזהר בחמץ, בדרך אגב הוא ניצול ממגפה. נגיף זה ראשי תיבות, נס גדול יהיה פה. אז מה נעשה? כל האוכל מחמצת ונחרטה. מחמצת, האות הראשונה מם, האות האחרונה תו, האותיות האמצעיות, אותיות חמץ. חס ושלום מי שלא נזהר, האותיות הראשונות מככבות. שבעת ימים תאכל מצות, כתיב בתורה מצות, כתיב חסר וואו. מם, סדי תו, האות האמצעית של מצות, תו, האות האמצעית זה צדיק. האות הראשונה זה אות מם, האות האחרונה אות תו. מי שיש לו צדקה, ברוך השם הוא רחוק מהמם ומהטב. לא קשור לדברים האלה. אז אם צדקה היא כל כך גדולה ועצומה, אם היא במעלה כזאת היא גדולה, ריבונו של עולם, אז למה שאתה שם צדקה אתה לא אומר, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אשר קידישנו במצוותיו וציוונו על מצוות הצדקה. למה רבותינו לא תקנו עליה ברכה? כך שואל הרשב"א, תלוי במחלוקת הראשונים, אבל הרשב"א מתרץ תירוץ נפלא. אומר הרשב"א, כל מצווה שתלויה בדעת אחרים, אין מברכים עליה. אני לא יכול להבטיח לעצמי שאני אתן לעני הזה 50 שקל והוא יהיה שמח. הוא לא יגיד לך, מה? תאר לך, אתה אומר, כך, בבקשה, 50 שקל, 100 שקל, אתה עושה לפני כן, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אשר קידישנו במצוותיו וציוונו על מצוות הצדקה, אתה מוציא את השטר, מביא את זה לעני, ישר אומר לך, זהו, קח את זה, לא רוצה את זה, לא רוצה את זה. ברכה, ברכה לבטלה. נראה לך שאתה מכבד את אבא ואת אמא. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידישנו על מצוות כיבוד אב ואם. אחר כך היא אומרת, כמה דאגנו לך וגידלנו אותך,
אני לא שמחה מה שהוא עושה. זה לא זה. זה לא זה בכלל. ברכה לבטלה. אבל הראשונים תולים את זה בדין עובר לעשיית המצווה. אני כרגע לא נכנס לפרט הזה. אבל דבר אחד צריכים לדעת. כל מצווה שתלויה בדעת אחרים, אין מברכים עליה. אומר רבי נפתולי מרופשיץ, התפקיד של היצר הרע, להכניס את האדם לליל הסדר עם עצבות ועם המראה השחורה. את תפקידו של היצר הרע, להביא אותו, הגמרא אומרת במציאה בדף כף זין, ייאוש שלא מדעת, אב ייאוש. מתי יש ייאוש לאדם? מה הכוח של הייאוש? לאבד את הדעת של האדם עצמו. ייאוש, הוא מביא את האדם שלא מדעת, הוא מוריד אותך מהדעת. ברגע שאדם מתייאש ונכנס בעצבות ונכנס בנמיכת רוח, בכפיפה, בלי חשק, בלי כיביך שק ואפלתהו, בלי רצון, בלי עוז, ההמשך כבר ידח זיל גמור. לכן כתוב אותו, הקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל, שמחת בחגיך והיית, הקדוש ברוך הוא מצווה עליך. אתה חייב לשמוח בחג. אתה חייב להיות שמח. בונו של עולם, אני רוצה להיות שמח. אני לא נשוי. לא הקמתי בית בישראל. אני רוצה להיות שמח. זה זיווג, זה שידוך. בונו של עולם, אמרת בתורתך הקדושה, ושמחת בחגיך והיית, אני נשוי כמה שנים ואין לי ילדים. אני רוצה זרע של קיימה. בונו של העולם, אני רוצה לקיים בליל הסדר מצוות והגעת לבנך ביום ההוא. מצוות סיפור יציאת מצרים. כותב הרמח"ל, יהודי שלא זכה לבנים ועדיין לא זכה לילדים, אחת הסגולות הבדוקות לזכות לזרע של קיימה, יאמר ריבונו של העולם, אין לי ילדים. תזכני לבנים על מנת שקיים בזה מצוות סיפור יציאת מצרים. תזכני לבנים על מנת שקיים מצוות והגעת לבנך. הרב עוד הכתיב, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לרבות על בנים ולב בנים על אבותם. אני רוצה שיתקיים בי ולב בנים על אבותם. אין לי. אתה אמרת בתורתך, ושמחת בחגיך והיית, אך שמח. בנו של עולם, אמרת בתורתך הקדושה ושמחת. אני רוצה לשמוח בחג. אין לי מה לקנות. אין לי בשר. אין לי עגלים. אין לי גדיים. אין לי כבשים. אין לי בשר מספר 8. אין לי בשר מספר 5. אין לי דגים. אין לי סלטים. איך אני אשמח? איך אני אזכה לקיים את המצווה הזאת? חבריי, ראיתי בשם הגאון המפורסם, מרן החידה עליו השלום, בספרו שמחת הרגל. כתב הרב, ושמחת בחגיך והיית אך שמח. יהודי צריך לשמוח לא על הבשר שיש לו, לא על היינות שיש לו. יהודי צריך לשמוח על זה שהוא יהודי. מה יש לו, מה אין לו, זה עוד עניין אחר. בבוקר שאנחנו אומרים ברוך אתה השם, שלא עשני גוי, צריך לומר שעשני יהודי, או שעשני ישראל. מה זה שלא עשני גוי? לא רק שאני יהודי, לא רק שאני ישראל, אני גם ברוך השם, לא גוי. זה השמחה עצמה. ושמחת בחגיך, תשמח על מה שאתה ועל מי שאתה. היה איזה אחד שבא מברית המועצות, פה עצרו אותו בנדבג. אמרו לו, תגיד לי, למה הגעת לפה? בתור תייר או להשתקע בארץ? שיקת שרנו, בתוכנו, אמר להם, באתי בשביל לעשות עלייה. מה אתה אומר? ברוך הבא, וולקאם. תגיד לי, איך בברית המועצות? אמר לו, אי אפשר להתלונן. איך העסקים בברית המועצות? אי אפשר להתלונן. איך קניית דירות בברית המועצות?
אי אפשר להתלונן. איך להרוויח כסף ופרנסה, אי אפשר להתלונן. איך זה לשלוח את הילדים ולחנך אותם בבת הספר, אי אפשר להתלונן. אמרו לו, אז למה הגעת לפה אם שם אי אפשר להתלונן? אמר להם, כי פה אפשר להתלונן. מוריי ורבותיי, לישועתך קיוויתי אדוני, אומר הגאון הרב דגל מחנה אפרים. במאמינים יש ג' דרגות. יש אדם שבאמונה שלו הוא מאמין בקדוש ברוך הוא, אבל בסוף לישועתך קיוויתי אדוני. קודם כל לישועתך קיוויתי, אני קודם כל סומך על יצחק, על יוסף, על אברהם. אם בסופו של דבר לא הצלחתי להשיג את המבוקש שלי ממך, אני פונה לקדוש ברוך הוא שזה האופציה האחרונה. לישועתך קיוויתי, שם השם בסוף. אומר הרב, באמונה יש דרגה יותר גבוהה. יש אחד שמקדם את הקדוש ברוך הוא באמצע של הפסוק, קיוויתי אדוני לישועתך. הוא מקרב את הקדוש ברוך הוא. בהתחלה קיוויתי, אבל מיד הוא פונה לקדוש ברוך הוא. ויש דרגה הכי גבוהה, אדוני לישועתך קיוויתי. דרגה הכי גבוהה זה קודם כל שם השם. אני רואה את שם השם, אני רואה את הקדוש ברוך הוא. לא מאמין, לא בפלוני, לא באלמוני. אני קודם כל שם השם. הכתובת שלי זה שם השם. זה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. חי וראה בני עמי. שבעזרת השם יהיה רצון שבורא עולם יתמלא עליכם באושר וכבוד, בחיים טובים, הצלחה מרובה, בשמחות וניצות. תזכו לאכול מן הזבחים ומן הפסחים. אשר יעלה דמם על קרם מזבח אחך, ובעזרת השם יתברך, שאו ברכה מאת השם, ברוכים תהיו, לעולם תחיו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.